זה יום עיון בנושא סיפורה של שפחה, שאני חושב שהוא אירוע טלוויזיוני מאוד מאוד חשוב. הסדרה הזאת צריכה לשמש לכל מי שצופה בה תמרור אזהרה מאוד רציני. סדרה טובה, עשויה, נהדר, משוחקת נהדר, מצולמת נהדר. אני לא בטוחה שאנחנו כחברה מספיק חזקים בשביל לבלום תופעות שקיימות כבר עכשיו של ניצנים של פשיזם ודיקטטורה ושיעבוד נשים וניצול נשים. אנחנו לא מספיק חזקים כדי למנוע חזון אפוקליפטי. This may not seem ordinary to you right now, but after a time it will. This will become ordinary. תמיד יש סכנה שכל מציאות תשתבש ותחזור להיות פחות ליברלית. יש פה משהו שהוא כבר מעבר לעזרה, זה משהו, זה סוג של, לדעתי, קריאת השכמה. טוב שזו סדרה שמתעסקת בנושאים האלה, שזה, אני לא חושבת שזה עוד יכול לקרות, לא, אנחנו כבר לא שם. בגלל שכנראה אני שייכת לדור שאני שייכת אליו, אני עדיין לא משוכנעת שאנחנו עברנו את הסכנה הזאת. חברה בפחד חיומי היא חברה שמחפשת את המנהיג החזק. המנהיג החזק לעולם יהיה דיקטטור, והדיקטטורה לעולם תביא אותנו למקומות של הסדרה הזאת. סדרה מלאה תקווה לדעתי. משהו כי למרות הדיכאון שלה, יש בו משהו שהוא, אתה בפנים יודע שהטובים ינצחו. אנחנו באיזושהי דרך, העולם הזה, לשבור בכלל את כל ענייני הגדרות ומגדר. אני חושב שבאופן עקרוני לגברים יותר קשה לצפות בסדרה. המשל הוא קשה והוא מאמת אותך עם המציאות. טלוויזיה כבר מזמן זה לא רק בידור, זה הרבה יותר מזה ויש לזה כוח השפעה יותר מפוליטיקה. יש גברים שהתחברו מאוד לסדרה ויש גברים שלא התחברו לסדרה, כמו שיש נשים שלא, זה לא סדרה לנשים או סדרה לגברים, זו פשוט סדרה טובה, נקודה. הפתיע אותי לראות כמה הדעות מגוונות. גברים, נשים, נשים מבוגרות ונשים צעירות. כל אחד רואה את זה אחרת. הכוחה של הסדרה זה בעוצמה, בקצוות שהיא מטלטלת עליהם את הצופה, בצורה שאני לא זכור לי עוד סדרה שעשתה את זה בטלוויזיה בשנים האחרונות. Her fault, her fault, her fault, her fault. אם העולם כזה, סביר להניח שהייתי בין הראשונים שהם נתלים, אני חושבת.